שלום, אני אלה אלוני אוחיון מעמותת יוזמות אברהם. קודם כל תודה על הדיון החשוב הזה ליו"ר הוועדה שרן השכל. אני מקווה שאנחנו נראה עוד הרבה דיונים בנושאים האלה ובנושא של חינוך לחיים משותפים, שזה באמת הנושא אולי הכי אקוטי כרגע שצריך לקדם לדעתי במערכת החינוך, וגם לאיימן עודה, לח"כ איימן עודה, שיזם את היום המיוחד הזה. אז באמת, כמו שנאמר כאן בתחילת הדיון, השפה הערבית היא באמת גשר בין תרבויות, אבל צריך באמת שידעו את זה, וכרגע אנחנו יודעים שבוגרי מערכת החינוך, רק 1.6% מהם מסוגלים לדבר, לתקשר תקשורת בסיסית בערבית. אנחנו ביוזמות אברהם זיהינו את הבעיה הזאת כבר לפני די הרבה שנים, ולריק בעצם שמשרד החינוך לא נתן מענה רחב, אנחנו נכנסנו והפעלנו את תוכנית יא סלאם שפיתחנו כתוכנית של לימודי שפה דבורה בבתי ספר יסודיים בידי מורות ערביות, שזה דגש מאוד חשוב, כי אנחנו מאמינים שהוראת השפה הערבית צריכה להיות בידי מורים ומורות ערבים שזו שפת אימם, וזה גם עוזר מאוד לתלמידים לאהוב את השפה, להתחבר לתרבות, להתחבר לכל המקצוע החשוב הזה. התוכנית הזאת הופעלה בין השנים 2005 ל-2017 בכ-200 בתי ספר, בעיקר באזור, במחוז צפון ומחוז חיפה, שזה מחוזות שמאוד מחויבים לנושא הזה, אנחנו רואים את זה גם בהיבטים אחרים. והיא לוותה בשני מחקרי הערכה שהדגימו והוכיחו שהתוכנית הזו אפקטיבית, שהיא מצליחה להקנות את השפה, שהשיפור של הידיעת שפה מאוד משתפר, שזה יעיל ומושך והתלמידים אוהבים את זה, וגם שזה עוזר בהפחתת סטריאוטיפים ופותח את הרעיון של שנחיה פה ביחד יהודים וערבים. במשך בעצם למעלה מעשור התוכנית הזאת היא עבדה, ומשרד החינוך אמר כאן בוועדת החינוך, אנחנו לוקחים את זה, זה גם מוזכר בדוח של הממ"מ שיצא אתמול, אנחנו לוקחים את זה ומרחיבים את זה. אבל כפי שלמדנו בדוח, זה לא באמת מה שקרה. אחד הדברים שמשרד החינוך עשה באותו שלב, אנחנו פיתחנו יחד עם מכון מרחבים, שהיה לו תוכנית דומה אבל קטנה יותר של כ-40 בתי ספר באותה תקופה, ספר בשם, סליחה, בשם, סליחה, שכחתי, לא משנה, ערבית שלי, זה דוגמה לכמה צריך ללמוד ערבית. בכל מקרה, פיתחנו את הספר הזה, ממה שאנחנו יודעים הוא נלמד בכ-80 בתי ספר מתוך אותם 191 בתי ספר שלומדים כרגע ערבית ביסודי, וזה מעט מדי, זה פשוט מעט מדי. השיטה הזאת היא עובדת, היא קיימת, היא צריכה להיות מורחבת, ואנחנו קוראים למשרד החינוך לקחת את הנושא הזה ולהרחיב את זה לכל בתי ספר יסודיים, לצד, אני משפט אחרון, של באמת למידה על הרצף, בסופו של דבר צריך להגיע למצב של למידה באמת מהיסודי עד י"ב, שזה יהיה חובת הוראת הערבית ושזה יהיה ערבית כשפת שיחה. תודה רבה.